מבית מגורים ברחוב צדדי בהוד השרון, פועל כבר 3 שנים ארגון כמעט מחתרתי. אנחנו פה, אחי, פתח את הדלת, שנייה. מקימיו שיחשפו מיד לראשונה, שוטלים צעירים תחת כיסוי בארגוני זכויות אדם בשטחים. המטרה, להשיג חומרים מביכים על פעילי השמאל. הנשק, מצלמות נסתרות. גלעד מחליט להילחם בארגוני השמאל שפגש בשטח, אבל עושה את זה בדרך מקורית משלו. הוא מוריד את הכיפה והציצית, מתחמש במצלמה נסתרת, ומצטרף מדי שבוע להפגנות השמאל הסוערות על גדר ההפרדה. אמרתי, אם הזירה היא הזירה האזרחית, אם הכלי נשק בזירה הזאת זה המצלמות, אז בוא ניכנס לזירה. אין באזור הזה ארגון זכויות אדם שפועל למען הפלסטינים יותר מתאיוש. ערבים ויהודים מתנדבים יחד במסירות כדי להילחם עבור הזכויות של התושבים כאן. ובתוך הארגון הזה בולט איש שטח צבעוני אחד, עזרא נאווי. מי אתה? מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? אתה לא תתנהג כמו כלום. עזרא נאווי זה בעצם הרוח החיה מאחורי ארגון תאיוש. המוציא והמביא. רכז השטח. לנאווי אין כמובן מושג שאנה ואריק הם שתולים. הוא מאמץ לעצמו את אריק כמלווה צמוד בפעילות בשטחים. אני מוסר אותם ישר לתכונות, את הטלפונים שאתם שירותי הביטחון הפלסטינים. ומה הרשות עושה כדי למנוע את זה? תופס אותה ורצות. כן, זה קודם ג'ודו, אחר כך גסנקה. בסוף שאתה מגיע למצב של פגיעה בחיי אדם, על ידי אנשים שהם פעילי זכויות אדם, זה שומט את הקרקע מתחת לכל מה שהארגונים האלה בנויים עליו. אז כשארי כבר הולך ורוכש את אמונו של נאווי, בעזה פורצת מלחמה. חטיבת גולני, קם קודקוד. עשו לה התקפה, התקפה סוף. ארי מוזעק לשירות מילואים ומסתלק מהשטח מבלי להסביר. לנאווי הבוס אין מושג מה עובר על ארי בקרב בשכונת סג'איה. והוא הגיע להתקלות פנים אל פנים, מצא את עצמו לבד בעצם, מול 3 מחבלים, שניסו לחטוף אותו. בסוף של ההתקלות הזאת, 3 המחבלים היו הרוגים, והוא הצליח לצאת, שבשנייה שהוא יוצא מהבניין, כל הבניין כולו התפוצץ. קיבל רסיסים מרימון, בכמה מקומות בגוף. צל"ש מפקד פיקוד הדרום. מוענק לסמל ראשון במילואים. לבקשתו של אריק, צל"ש האלוף שמוענק לו, ניתן לו מבלי לחשוף את שמו המלא. כך יוכל להמשיך לפעול כשתול בתאיוש. עד שיפגין חתירה לניצחון, אומץ לב, אחווה ומסירות. הסתבר לי שאפילו ללא ידיעתי, הוא פשוט עזב את בית חולים. חתם על טופס שהוא מוכן לעזוב על אחריותו. וחזר לעבודה. מסג'איה לתאיוש. מסג'איה לתאיוש, כן. אני, כבן אדם שעומד מהצד, שמדינת ישראל חשובה לו, הרגשתי שיש פה משהו שהוא איום חדש על המדינה.